עוד אנחנו רואים בפרשה שעם ישראל מתלונן לקדוש ברוך הוא. מתלונן לקדוש ברוך הוא דרך משה. אין להם אוכל. כל כך הרבה ניסים נעשו להם. אבל גם לפני שתי חומשים גם שמענו שהם התלוננו בשמות. שמה לא הייתה כזאת מגפה, כזה כעס על העם. אבל פה, אחרי שקיבלתם את התורה, ונעשו לכם כל כך הרבה ניסים על הים, ונעשו לכם כל כך הרבה ניסים עם הקדוש ברוך הוא, כבר עבר הרבה זמן, אתם עדיין מתלוננים. מלא בהתחלה לא הכרתם את השם לגמרי, אבל אחרי שהכרתם אתם מתלוננים. אדם צריך ללמוד להכיר תודה. איך גורמים לאדם להכיר תודה? על כך אומר בעל הסולם, בפרי חכם, באגרות קודש, בעמוד למד, למד א', אומר, אהבה חלוטה אינה אהבה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו הכל, ואנחנו לא יודעים להעריך את זה. אנחנו מתחילים לשנוא את מי שנותן לנו. לכן, מרחיקים את האדם מקבלה, כדי שילמד בעצמו, להשפיע ולתת מעצמו. כי אין אהבה בלי יראה. ואם תהיה אהבה רק מצד אחד, רק מצד הקדוש ברוך הוא אלינו, אז את לא תהיה אהבת אמת. לכן, בלית ברירה נותנים עונש לאדם שמתלונן כל כך הרבה. כל ההתלוננות באה מלילית הרשעה. שאדם מתלונן מתוך גאווה, מגיע לי. אבל הענווה אומרת, לא מגיע לי כלום. זה הכל של הקדוש ברוך הוא. אם הוא עשה ככה, צריך לקבל בענווה גדולה, שככה צריך להיות. אבל אם אני חושב שמגיע לי, אז מה פתאום לא נתנו לי? ואם לא נתנו לי, אני מתלונן. במקום לכבד את המציאות. אם אני מכבד את המציאות, אני צריך להבין, זה מה שהבורא רצה. הוא רצה שיקרה מה שקרה בכ"ב בתשרי, ב-7 באוקטובר. כך הוא רצה, כך היה צריך להיות. האם ככה בדיוק? ככה בדיוק היה צריך להיות. לא גרם אחד שמאלה ולא גרם אחד ימינה. אבל השאלה היא רק איך אנחנו נתייחס לזה. האם זה יגרום לנו לזהות יהודית, לזהות של ישראל יותר חזקה, או שזה יגרום לנו רק לשרוד, להרים קצת הראש מעל המים, נראות כמה חמאסניקים ונגיד, עכשיו בסדר, אפשר לחזור לריב, אפשר לחזור לחוסר אחדות. צריכים ללמוד, לא להתלונן כל כך אחרי הקדוש ברוך הוא, העונש או האיסורים שאנחנו חווים, זה כדי שנחזור לנקודה הפנימית ונשאל מה המטרה, לאן אני הולך, האם אני מוכן שהנשמה שלי תואר במקום אמיתי.